שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אז כמו שאתן יודעות, במרבית הסרטונים האחרונים שעבדתי והראיתי לכן את העבודה עם הצבע ג'ל, אם זה בטכניקה של הדיפ ג'ל ואם זה שאני מורחת ללקוחה אחרי בייס פעמיים צבע ג'ל וטופ, עברתי להשתמש בצבע ג'ל כי עבודה הרבה יותר מדויקת עם מכחול חיצוני שמגיע לכל המקומות, וגם הג'ל הוא סמיך יותר והוא עמיד יותר. אבל החברה הזאת שאני עובדת איתה, לייט אלגנט, יש לה את אותם צבעים בבקבוקים. זאת אומרת שמי שעדיין אוהבת לעבוד עם לק ג'ל יכולה עדיין ליהנות מכל הצבעים שנמצאים בקופסאות גם בלק ג'ל. ואני אראה לכם גם דוגמה, למשל הגוון הזה אני חולה עליו, הוא נקרא רוזי פוזי, אפשר להגיד שהוא סוג של ניוד כי הוא באמת מתאים לכל גוון של אור, והוא פשוט משתלב כל כך יפה לכל אחת. לא הייתה אחת ששמתי לה את הגוון הזה והוא לא היה יפה. ואז כשקיבלתי את הלק ג'ל, אז כן קיבלתי את רוזי פוזי, וכמו שאתן רואות הוא נמצא היום בלק ג'ל אותו גוון. הלק ג'ל של לייט אלגנט הוא סמיך, המכחול מאוד מאוד נוח, הוא אטום, אני פשוט נהנית לעבוד עם הלקים האלו. גם בגוונים של הגליטרים, למשל יש את הפינק דיימונד הוורוד, ויש אותו גם כן בלק ג'ל שהוא בא פה, תסתכלו, פינק דיימונד. אותו דבר למי שרגילה ורוצה להמשיך לעבוד בלק ג'ל, אבל תשימו לב שהוא יותר סמיך, הוא פשוט יותר סמיך ולכן הוא גם יותר עמיד. אני אוהבת לק ג'ל שהוא יותר סמיך ובטח לא דליל. גם הגוון הזה שאני חולה עליו, הוא נקרא אייס קרים, יוס קרים, זה שמות יש להם של צבעים. תראו איזה גוון מדהים של הלבן, ויש אותו כמובן היום בלק ג'ל. ואותו דבר, אתן מרימות ואתן רואות את אותו דבר, את אותו גוון, אותם בלינגים הבהירים והקטנים, סליחה, והגדולים, מה שיש פה בקופסאות. עכשיו לגבי הגוונים, הגיעו לי, כמו שאתן רואות, זה נראה הרבה אבל זה רק חלק, כל יום מגיעים משלוחים והגוונים ממשיכים להגיע. אז בסדרה של הגליטרים אתן יכולות לראות, יש כאן את כל הצבעים כמעט שיש לנו בקופסאות, מהבעיר, הלבן, הכסופים, הזהב, הגולד רוז, הוורודים, ורוד בעיר, זה הג'ל פרחים שיצא לוולנטיין דיי בשנה שעברה, הם גם הוציאו, הם בעצם מוציאים את הכל גם בלאג ג'ל למי שרוצה. האמת שיש להם שני סוגים של לאג ג'ל, את הראשון שבדקתי פחות אהבתי כי הוא היה יותר דליל, אבל הלאג ג'ל הזה הוא יותר סמיך. אז זה בעצם בקטגוריה של כל הבלינגים. ובקטגוריה של הצבעים אני פשוט התעלפתי מהגוונים של הניודים, תראו איזה גוונים מהממים. אז למי שהיה קשה לעבוד בקופסאות, יש לה היום לקחת את זה בגוון הזה. אתן יכולות לראות פה, אני אקח פה למשל ניוד וויד אטיטוד, אז אתן יכולות לראות, תראו את רמת הסמיכות, תראו את רמת הסמיכות של הג'ל, הוא לא דליל, הוא סמיך ולכן הוא כיפי. תראו את המברשת, היא ממש ממש נוחה, תראו אני פותחת אותה כמו מניפה. אז בהחלט מי שאוהבת לעבוד עם לק ג'ל, יהיה לה מאוד נוח לעבוד עם הניודים גם, והניודים אטומים בשכבה השנייה. וכמובן מתחילים להגיע בכל יום כל הצבעים של לייט אלגנט שנמצאים בקופסאות, יש לי כאן רק מבחר מאוד קטן שבינתיים הגיע וכבר שמתי את זה פה על טיפסים, ובהמשך יגיעו עוד גוונים. יש כאן, שמתי אותם כאן בצד, את הסדרה הזאת שהיא מהממת. אתן יודעות, בערך לפני 4 שנים הבאתי לכאן את הסדרה של התחרה, אז יש היום את התחרה בלק ג'ל ולא בקופסה, יש אותו בגוון לבן, בגוון ורוד, בגוון אדום, אני מאמינה שהשאר גם בדרך כי יש עוד גוונים כמו הגוון השחור, יש עוד גוון ורוד. והסדרה הזאת שהיא מאלפת, אני חייבת להראות לכם אותה, אם אני אמצא בזריזות,
אני אראה לכם את הגוון הזה, אם תסתכלו טוב, ענתי, אם תוכלי לעשות זום, זה גוון של שערות, שערות קטנטנות בגוונים האלו, שזה פשוט מאלף על הציפורן. הנה זה, זה 976, זה זה. אני חייבת להראות לכם את זה על טיפס, תסתכלו איך זה נראה, זה פשוט מהמם. אני אקח רגע טיפס ואני אראה לכם. אני עושה את זה בשתי שכבות, אני אשים קצת יותר, כי תמיד שאני עושה לכם סוואצ'ים, אתם יודעות שאני בכוונה ממלאה את זה כדי לחסוך זמן בעריכה, וגם כשאתן צופות בסרטון, כי שכבה אחת צריך לשים במכונה לייבש ואז לשים עוד שכבה וזה גוזל זמן, אז אני שמה טיפה יותר רק בשביל להראות לכם מה יוצא בשתי שכבות. אני משתדלת לא למלא הרבה, כדי שיהיה קצת חלל וכדי שיראו את הדוגמה הזאת. זה לא חייב להיות על כל הציפורניים, זה יכול להיות שתי אצבעות קישוט, זה יכול להיות על צבע של לק ג'ל. אתן רואות, קצת אני מחוררת, משאירה ככה שיהיה חורים מוציאה, ותראו איזה יפה זה נראה, תראו איזה מהמם. ויש את זה כמובן בכתום, כמו הגוונים האלו כאן, הכתום פשוט מהמם לקיץ. יש את זה בוורוד ויש את זה באדום בורדו. תראו כמה יפה שיש כאן רק את הצבע ולא כל השערות נמצאות. אז זה סדרה שבעצם שמתי אותה בצד כדי להראות לכם. אז זהו, אני יכולה להגיד לכם שאני מאוד אוהבת את הלק ג'ל האלו. היה איזה גוון אחד שנתקלתי בו שהוא היה פחות אטום, אני חושבת שזה היה זה או זה, וזה בסדר גמור. לפעמים יש גוונים בכל חברה שהם לא יוצאים אטומים, אני סתם אקח ככה רק בשביל שתבינו. אז ברגע שאתם שמות שכבה אחת, תראו כמה הוא סמיך, ברגע שאתם שמות שכבה אחת ועוד שכבה, והשכבות הן מאוד דקות, ואתן רואות שהגוון לא יוצא אטום, אז זה בסדר, אנחנו לוקחות עוד שכבה, שכבה שלישית, דקה דקה, ואז תקבלו את האטימות שאנחנו אוהבות. אבל באמת עבדתי עם המון מהצבעים כאן, לא מהבלינגים, מהצבעים, ומרביתם היו באמת אטומים. רק גוון אחד אני לא זוכרת כל כך, או שזה הסגולה או אלו שזה היה פחות אטום. שמתי עוד שכבה והכל היה בסדר. אז זהו בנות, אני מאמינה שבקרוב מאוד יגיעו עוד גוונים. אני אתקן אתכם באינסטגרם, מי שלא מחוברת אליי מוזמנת להתחבר, שם אני באמת מעלה הרבה יותר מהר כי אני לא מתאפקת, ואז תוכלו באמת לראות את כל הגוונים שאני עובדת ומשתמשת איתם בלי קופסה. אז תודה שצפיתן, ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים.